יש כאן רבותיי אחד הדברים המבהילים ביותר שיש בעולם שלנו. מה צריך להיות המבט של האדם בעולם, בחיים שלו? אתם יודעים, הספר מסילת ישרים, שכאלה תגיד להם מסילת ישרים, חושבים שזה סרט. הספר מסילת ישרים, שכתב אותו הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, עליו השלום, זכותו יגן בכל ישראל, שהיה קדוש ונורא, הספר הזה הוא הדרכה בעבודת השם ברמות שאין דברים כאלה, והוא כותב בתחילת הספר, יסוד החסידות. ושורש העבודה התמימה הוא שיתברר ויתאמץ אצל האדם, ויתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו, ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו בכל ימי חייו אשר הוא עמל. שמעתם את המילים? יסוד החסידות, אתה מדבר איתי על חסידות, היסוד של כל החסידות, ושורש העבודה התמימה, מה זה יסוד ומה זה שורש? הוא סתם כתב את זה בשביל לו ירשת תיבות י' כ, ו' כ, יסוד החסידות ושורש העבודה. לא, לא. יסוד החסידות, יש רבותי הבדל בין יסודות לבין שורש. יסוד זה משהו שהכל עומד עליו, ושורש זה משהו שמצמיח, שאמור ללכת ולפרוח ולעלות למעלה. יהיה לך היסוד של כל החסידות שנשענת עליו החסידות, והשורש של העבודה התמימה, מה שמצמיח את העבודה מעלה-מעלה, לגרום לך לעבוד יותר ויותר, הוא שיתברר והתאמת. עוד פעם שני מילים, התברר והתאמת. מה ההבדל בין להתברר להתאמת? זה הבדל עצום. רבותיי, לרוב בני העולם, לרוב ליהודים נקרא לזה, התברר להם, ברור להם כשם שצריך לעבוד את הבורא יתברך. הם משקרים את עצמם, בבלים את המוח, תירוצים, בלבולי מוח. תכלס כל יהודי בתוך תוכו יודע מה השם רוצה ממנו, מה השם לוקח ודורש ממך. הוא מבין שהאדם צריך לעבוד את השם, צריך לשמור שבת, צריך להניח תפילין. הוא בתוך תוכו יודע את זה. אני אמרתי לכם, פעם אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, שהתחיל את ה... כל החזרה בתשובה בפרדסקת, ממש בהתחלה, אז זה היה ככה ברחוב, הוא היה גר ברחוב חנקין, והיה לו ברחוב צייטלין, איזה בית כנסת, ששם הוא התחיל בפרדסקת, ככה לתת שיעורים לנוער. אז היו מגיעים עשרות בחורים חילונים, של פרדסקת דאז. פרדסקת דאז, אתם יודעים, ארלם, כן, רובים ברחובות, היו הולכים עם RPG גם, משוגעים, בית משוגעים היה שם. אז יום אחד, באמצע השיעור שלו נכנסת אישה, מה דינה, מה הבן שלי פה, אתה רוצה להפוך לי אותו לדוס, מי אתה, מה אתה עושה פה, אני לא, אמר לה גברת בית כנסת, מה קורה לך? אנחנו באמצע שיעור. אני לא מאמינה בבית כנסת, אני לא מאמינה באלוקים, אני לא מפחדת מאלוקים, לא מפחדת ממך. אמר לה, באמת? מה לא כן? אמר לה, את מסכימה שאני אפתח את ההיכל, ותבואי ותגידי ליד ההיכל שאת לא מאמינה באלוקים? אמר לה, לא, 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 אמר לה, למה? אמר, אני מפחדת שהוא יעניש אותי. היא לא מאמינה, אבל אני מפחדת שהוא יעניש אותה. אתם מבינים? אדם חי בפרדוקס, מבלבל את המוח, תוך תוכו, הוא משקר, אדם יודע, אז להתברר, להתברר לכולם, אבל להתאמת זה כבר משהו יותר חזק. להתאמת רבותיי זה להוציא זה מכוח לפועל, אתה מאמין? אוקיי, מה אתה עושה עם זה? שמע, אני מאמין בלב. אתה מאמין בלב, שלא תפוצץ לך הלב בסוף, מה אתה מאמין בלב?